נבחן את המקרה המעניין הבא. יש לנו מסה M1 מחוברת לחוט שהאורך שלו L, משוחררת מזווית תטא 0. בנקודה התחתונה ביותר, המסה מתנגשת במסה זהה לחלוטין, שאותה נסמן ב-M2, גם היא מחוברת לחוט שהאורך שלו L, וההתנגשות היא התנגשות אלסטית. נזכיר תוצאה שקיבלנו כאשר ניתחנו התנגשות אלסטית. בהתנגשות אלסטית גם התנע נשמר וגם האנרגיה נשמרת. וכאשר שתי מסות זהות לחלוטין מתנגשות התנגשות אלסטית כך ש-M1 מגיעה עם מהירות V להתנגשות, M2 נמצאת במנוחה, לאחר ההתנגשות M2 תקבל את כל המהירות של M1 ו-M1 תהיה במנוחה. מה יקרה כאן? המסה M1 תרד ותמיר את כל האנרגיה הפוטנציאלית שלה באנרגיה קינטית. היות ויש לנו כאן חוק שימור אנרגיה, המרה תהיה המרה מושלמת, כי אין כוחות שהם לא משמרים שמבצעים עבודה. בנקודה התחתונה ביותר תתרחש ההתנגשות, כל המהירות שאיתה הגיעה המסה M1 להתנגשות תועבר למסה M2, המסה M2 תתחיל לטפס, במהלך הטיפוס של המסה M2 האנרגיה הקינטית תומר לאנרגיה פוטנציאלית של גובה, לאיזה זווית תעלה המסה M2? כמובן בזווית זהה, היא תעלה לזווית תטא 0 רק בכיוון ההפוך. אם נרצה לדעת כמה זמן מתרחשת התנועה הזו, כלומר מה זמן המחזור של התנועה המחזורית שלנו, היות ומדובר כאן בתנועה מחזורית, נוכל לפתור את זה רק עבור המקרה שבו תטא 0 היא זווית קטנה. כאשר תטא 0 היא זווית קטנה, תנועת המטוטלת הזו היא פחות או יותר תנועה הרמונית, בקירוף טוב תנועה הרמונית. זמן המחזור של התנועה זה מהרגע שהמסה M1 נמצאת בזווית תטא 0, עד שהמסה M1 שוב נמצאת בזווית תטא 0. כלומר, המסה M1 יורדת, פוגעת, המסה M2 עולה, יורדת, פוגעת, והמסה M1 עולה בחזרה. זה זהה לחלוטין לזמן מחזור של מטוטלת שהאורך שלה הוא L. היות ואנחנו מניחים שזמן ההתנגשות הוא זמן זניח. זמן המחזור, אם כך, הוא 2 פאי חלקי אומגה גל. קיבלנו את התוצאה הזו כאשר ניתחנו תנועה של מטוטלת בזוויות קטנות בקירוף טוב תנועה הרמונית, שווה ל-2 פאי לחלק לשורש של G לחלק ל-L. כלומר, זהו הזמן בין הרגע שאנחנו משחררים את המסה M1 בזווית תטא 0, עד שהיא חוזרת בחזרה לזווית תטא 0. נסתכל על מקרה דומה, אבל מעניין יותר. גם כאן יהיה לנו מערכת שתבצע תנועה מחזורית. מסה M1 מחוברת לחוט שהאורך שלו L ומשוחררת מזווית תטא 0. בנקודה התחתונה ביותר, היא מתנגשת במסה זהה, שאותה אנחנו מסמנים ב-M2. גם כאן יש לנו התנגשות אלסטית, אלא שהפעם המסה M2 מחוברת לקפיץ בעל קבוע קפיץ K. מה יקרה פה? במהלך הירידה של המסה M1 היא תמיר אנרגיית גובה לאנרגיה קינטית. מיד אחרי ההתנגשות המסה M2 תיקח לה את כל המהירות, המסה M2 תקווץ את הקפיץ עד לשיעור מקסימלי מסוים, כל האנרגיה הקינטית תומר לאנרגיה של קפיץ, ולאחר מכן הקפיץ יחזיר בחזרה את המסה, האנרגיה הפוטנציאלית של קפיץ תומר שוב לאנרגיה קינטית, והמסה M2 תתנגש במסה M1 שממתינה לה כאן, והמסה M1 תחזור שוב לזווית תטא 0. כאשר נרצה לבחון את התנועה המחזורית הזו, נוכל לשאול מהו הקיבוץ המקסימלי של הקפיץ. נסמן את הקיבוץ באות X. בנקודה הזו, בנקודת הקיבוץ המקסימלי, כל האנרגיה של M2 היא אנרגיה פוטנציאלית של קפיץ. אז אם אנחנו מעוניינים למצוא את X כתלות בתטא 0, כתלות בזווית ההתחלתית שממנה שחררנו את M1, נצטרך לעשות כאן פעמיים חוק שימור האנרגיה. פעם אחת למצוא את המהירות מיד בפני ההתנגשות של המסה M1, ובפעם השנייה למצוא את הקיבוץ המקסימלי של הקפיץ. אבל אם אנחנו נזכור שבמהלך ההתנגשות
כל המהירות עוברת מהמסה M1 למסה M2, יספיק לנו בעצם לעשות חוק שימור אנרגיה פעם אחת. אנחנו יכולים להשוות את כל האנרגיה שיש למסה M1 בנקודה ההתחלתית, עם כל האנרגיה שיש למסה M2 בנקודת הקיבוץ. נגדיר את הגובה H שווה ל-0 בנקודה התחתונה ביותר, ונבצע חוק שימור אנרגיה בין הנקודה ההתחלתית לנקודה שבה המסה M2 מקווצת בקיבוץ מקסימלי. אז הנקודה הראשונה היא כאשר M1 בזווית תטא 0, והנקודה שאיתה אנחנו משווים היא כאשר M2 בקיבוץ מקסימלי. כך נוכל למצוא את הקשר בין X לבין הזווית תטא 0. בנקודה שבה המסה M1 בזווית תטא 0, כל האנרגיה שלה היא אנרגיה של גובה. כלומר, יש לנו כאן איזשהו H. את H אנחנו יכולים למצוא על ידי בחינה של המשולש שנמצא פה. האורך של המקטע הזה הוא L קוסינוס תטא 0. והיות והאורך של כל הקו המקופקב הוא L, אז האורך של H הוא פשוט L פחות L קוסינוס של תטא 0. היות וגם המקטע הזה הוא בעצם H, הוא זה. אז MG, H, האנרגיה הפוטנציאלית שיש למסה M1 כאשר היא בזווית תטא 0, שזה בעצם MG, L, 1 פחות קוסינוס של תטא 0, וזה יהיה שווה לאנרגיה הפוטנציאלית של הקפיץ ברגע הקיבוץ המקסימלי. חצי K X בריבוע. נוכל לבודד את X, וכך נמצא את הקשר בין X לבין הזווית תטא 0. נכפיל ב-2, נחלק ב-K, וקיבלנו ש-X שווה לשתי MG L 1 פחות קוסינוס של תטא 0 חלקי K בסימן שורש. נבחן את התוצאה שקיבלנו. אם הזווית תטא 0 היא שווה ל-0, כלומר אנחנו לא משחררים מגובה מסוים, אז הקפיץ לא יתכווץ בכלל, כי 1 פחות קוסינוס 0 זה 1 פחות 1, וקיבלנו תוצאה שבעצם X שווה ל-0. ככל שתטא 0 גדול יותר, אנחנו נקבל קוסינוס קטן יותר, כי קוסינוס יורד ככל שהזווית עולה. ואז 1 פחות קוסינוס יהיה מספר גדול יותר, ובסך הכל X, כלומר שיעור הקיבוץ המקסימלי, ילך ויגדל, מה שמאוד הגיוני. ככל שתטא 0 גדול יותר, אנחנו נקבל X גדול יותר. כמובן, ככל ש-K גדול יותר, כלומר ככל שהחוזק של הקפיץ, ההתנגדות שלו לקיבוץ, גדולה יותר, אנחנו נקבל X קטן יותר. נרצה לדעת מהו זמן המחזור של התרגיל הזה. כלומר, מהו הזמן בין הרגע שבו אנחנו משחררים את M1 בזווית תטא 0, עד ש-M1 חוזרת בחזרה לאותה נקודה. זה אומר, M1 יורדת, מתנגשת, M2 מקווצת, חוזרת, מתנגשת, ו-M1 עולה בחזרה. בעצם מדובר כאן ברבע זמן מחזור של מטוטלת, חצי זמן מחזור של מסה שמחוברת לקפיץ, היות ואנחנו בעצם מקפצים עד הקיבוץ המקסימלי וחוזרים לנקודת האפס. אין כאן זמן מחזור שלם. זמן מחזור שלם זה קיבוץ, חזרה, מתיחה וחזרה לנקודת האפס. ועוד רבע זמן מחזור של מטוטלת. אז אם אנחנו מדברים על תטא שהיא זווית קטנה, כך שנוכל להשתמש בקירוב של תנועה הרמונית, זמן המחזור הוא חצי זמן מחזור של מטוטלת ועוד חצי זמן מחזור של קפיץ. בסך הכל זמן המחזור יהיה חצי 2 פאי לחלק לאומגה גל ועוד חצי כפול 2 פאי לחלק לאומגה. זה אומר
2 ו-2 מצטמצמים, 2 ו-2 מצטמצמים, אנחנו מקבלים פאי כפול 1 חלקי אומגה גל ועוד 1 חלקי אומגה, כלומר זמן המחזור הוא פאי כפול שורש של L חלקי G, היות ואומגה גל הוא G חלקי L, אז 1 חלקי אומגה גל הוא L חלקי G, ועוד שורש של M חלקי K, היות ואומגה באופן רגיל הוא שורש של K חלקי M. זה הזמן שלוקח למסה M1 מהרגע שאנחנו משחררים אותה, עד הרגע שהיא חוזרת לנקודה ההתחלתית.